בדלת אדר, תשס"ג, ליל שבת פרשת פקודי. נכנסו מחבלים לבית של סבא וסבתא שלי ורצחו אותם. שש שנים לאחר מכן אני נולדתי, ונקראתי על שם סבי אלנתן. אני נושא את השם של סבא שלי ויודע שיש בינינו חיבור פנימי עמוק. שם של מישהו זה ממש מהות. מגיל ממש קטן כבר התחלתי לדבר איתו ולחשוב עליו. לא ידעתי שהוא כל כך משמעותי בחיי היום-יום של אלנתן. כל דיבור עליהם זה כאב, וזה געגוע, וזה קשה. ואני מרגישה שבמשך שנים כמעט לא דיברתי, לא סיפרתי עליהם סיפורים, ולא רציתי שהילדים שלי יחיו בצל של כאב. זה סוחט אותי כל פעם מחדש. אפילו סתם להגיד, וואי, בוא נשאיר בשירי שבת במנגינה של סבא, או וואי, אם אבא היה פה, הוא היה אומר ככה, או אפילו הדברים הקטנים האלה, אז בשבילי מציפים בכאב. אני מרגיש ממש קשור אליו, כי אם הוא לא היה קיים ולא היה נרצח לפני שנולדתי, אז כנראה שהייתי מישהו אחר בכל המובנים. אני לא מספרת, אף פעם לא הראיתי לו איפה גרתי, אף פעם לא הראיתי לו איפה גדלתי ואיפה הם נרצחו. אלנתן ממש חי את זה, והרגשתי שאני עושה לו עוול, שאני לא מחברת לו את החלקים האלה של הפאזל ושאני מחסירה, ושהגיע הזמן, הוא מספיק בוגר, אפילו שהוא הילד הכי קטן שלי. יש לי פרפרים בבטן, קצת כואבת לי הבטן. זה לא קל לחזור לקריאה, אני לא הייתי פה הרבה שנים. אני מבחינתי כשההורים שלי נרצחו, סגרתי את המקום הזה. זה מקום שיש לי מפה זיכרונות מאוד טובים, וגם בסוף כאילו ההורים שלי נרצחו פה. וזה לפעמים מטשטש את הזיכרונות הטובים. וואי, איפה כל העצים שהיו? היה פה עץ אבוקדו. כתוב אורוויץ, אתה רואה? אלי ודינה אורוויץ. יש ספרים שההורים שלי לא הסכימו שייכנסו לבית, ואני רציתי לקרוא אותה. אז הייתי מכניסה לארון חשמל ויושבת במדרגות וקוראת כל היום. הם ידעו מזה. וואי וואי, מלא. השתנה לגמרי, יואו. פה היה בעצם ויטרינה מזכוכית, עם וילון כזה יפה. שאמא שלי תפרה, פותחים את הוויטרינה, וכל זה היה חוץ, כל מה שאתה רואה כאן היה חוץ. זה היה חדר לימוד של אבא שלי, וכולו היה ספרים, ספרים. I hope that you'll be able to come to visit us here, the way Dina is coming to visit you there, and the same for all the rest of the family. They're all invited. We have enough room for everybody. Debbie's looking so domestic. No! Here are the dishes that Bacheva's gonna wash. כל זה המטבח. המטבח היה בצורה של חטא, עם חלון. פה היה את הקשת הזאתי, פה היה שולחן. היינו מתיישבים לאכול, כל המשפחה, ומיליון אורחים. וב-12:30 בול, היו דפיקות בדלת והיו מתחילים להגיע בחורים. ואז אבא שלי, לפני שמתחילים את השיעור, היה אומר בוא נשיר משהו. ואז היו מתחילים לשיר. נחשפה וגם קלטה, נפשי לחצרות השם, ליבי ובשרי, ירננו לכל חי. גם ציפור מצא בית ודרוק אל אשר שתה,
אפרוחי את מזבחותיך. זה ממש מתאים לו המילים. הפסוקים האלה כאילו נכתבו מתוך הלב שלו. אבא שלי אהב לצלם, כאילו בלי ששמים לב שהוא מצלם. אתה רואה, נגיד סתם, זו סיטואציה מצחיקה שהם משחקים בכדור. גם בסיטואציה הזאת, אתה רואה, הם מצלמים אותם, אז הם עושים קרניים אחד לשנייה. כמעט כל שנה בפסוקות נגיד, איכשהו זה היה מגיע למלחמת קרמבויים, שהיו זורקים אחד על השני קרמבויים, וכאילו אנחנו הילדים היינו כזה במין שוק כזה, פתאום מוזיקה בפול ווליום, כאילו מטורפת, ולפעמים אפילו גם מוזיקה לועזית, ולפני רגע זה היה רב, רציני וזה, אבל היה ממש כאילו צחוקים וכיף, ובאמת תחושה כזאת שאפשר לחיות את החיים כאילו במלואם, כאילו לא לפספס את חוויית החיים. אמא שלי הייתה עומדת במטבח, מבשלת, אני הייתי מנגנת פה, והייתה צועקת לי, פדיאס, פדיאס! לא יכולתי לנגן כשהיא כל הזמן צועקת לי ומתקנת אותי. ואז אבא שלי גם היה צועק, פדיאס, פדיאס, וזה כבר היה הפך להיות הבדיחה של הבית. הקשר של בת שבע עם ההורים שלה הוא בלתי ניתן לתיאור. באיזשהו שלב הרגשתי קצת שמתחרים בי כל הזמן בטלפון עם אמא. זה באמת קשר של חיים שאי אפשר להסביר אותו. והרבה פעמים אני מרגיש שהאהבה הגדולה שיש לי לבת שבע זה ממה שהרבה מהאישיות שלה זה אישיות של אבא שלה. אז כאילו זה יוצר קשר מאוד עמוק. ההורים שלי עברו דברים לא פשוטים. אמא שלי עברה הריונות לא פשוטים, ופעמיים כאילו איבדה תינוקת. בעיקר אני זוכרת את הלידה של אמונת תחייה, שאמא שלי ילדה תינוקת שנפטרה אחרי כמה זמן. הם קראו לה אמונת תחייה, והם ידעו שהיא תמות, או שיהיו לה חיים מאוד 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 קשים. ובכל זאת הם קראו לה בשם הזה, ואני הרגשתי שיש משהו באמירה הזאת, שזה בעצם אמירה של התמודדות, כאילו ככה אנחנו מתמודדים, אנחנו מאמינים שיש משמעות לחיים ושיש חיות. בערב ליל שבת, מחבלים שפרצו לדירה בקריית ארבע, רצחו את הרב אלי ודינה אורביץ. המחבלים הגיעו בדיוק לנקודה הזאת. רימון הם זרקו על הוויטרינה. הם היו מצוידים כמו למלחמה. המחבלים ירדו למטה. בפינה הזאת של הארון, להורים שלי התחבאו בעצם. בסוף, הקשר שלי איתו, יש פה משהו עמוק יותר מקשר רגיל של מישהו חי עם נכד שלו. אני ממש מרגיש, הוא נוכח איתי ביום יום, בכל הדברים הקטנים, בכל השאלות. כשאני בעצם מצייר, אני תוך כדי מדבר איתו, כאילו ממש הוא נמצא מולי. הוא לא יודע עד כמה הוא דומה לאבא שלי, כי הוא נולד אחר כך, אבל אני רואה את החוכמה ואת הברק ואת החוש הומור ואת היכולת לראות מעבר בכל סיטואציה. אני תמיד אומר שגם השם השני שלי זה על שמו. היה לו גם תכונות אופי ומעשים כמו של אברהם. הוא מאוד היה בולט אצלו גמילות חסדים, הקשבה לאחר. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. לכל אורך הדורות ילדים קראו להם אברהם. הרבה מהם בכלל לא זכו להיות בארץ ישראל, ובטח לא זכו להיות במערת המכפלה. אבל יש שושלות שלמות סבא נכד, קראו אברהם. אני מרגיש שהתורה של סבא הייתה תורה כללית. עניין אותו איך התורה יכולה להשפיע על כל הדור.
בדברים שהוא הצליח לעשות בעצמו, הוא תמיד חשב איך הוא יכול לעזור לעוד אנשים. למשל, איך שהוא חזר בתשובה, והוא בירר את דרך האמונה. אז הוא לקח את זה כדי לעזור לאנשים וללמד אמונה. I'm Eli Horowitz, and I teach in the yeshiva in Hebron. And whenever anybody is in our neck of the woods, they're invited to come in. מזל טוב, מזל טוב. צדיק. איזו התרגשות הרבנית שאת מגיעה לפה, וואי וואי. דברים מעניינים. כמה שנים לא הייתי? 20 שנה. סבא שלך נוכח פה חזק חזק. הוא באמת היה איש של רוח במובן העליון, גם חי מחשבות כל הזמן, גם של תיקון אישי ושל מידות וגם של מחשבות כלליות של עם ישראל. אבל היה בו משהו מאוד פשוט, מאוד טבעי, כאילו כל החיים זורמים, כי זה זרם פנימי יותר של קודש אמיתי שמכיל את הכל. מכיר בתי מדרש כאלה שהם עם תקרה גדולה וצריך איזה עמוד שיתפוס את זה? אז הרב אלי הורוביץ היה עמוד שתפס את כל בית מדרש. זה משל, נכון? ומה נמשל? נמשל שהתורה שלו והחיים של הבית שלהם הם אלה שנתנו את הכוח, וגם היום מאוד מאוד מרגישים אותו ומזכירים אותם ולומדים את הדברים האלה. אז כשסבא היה פה, סבא וסבתא, הם יכלו לעשות הרבה דברים שהם לא יכולים לעשות אחרי שהם עלו לשמיים. הם יכלו לחבק, הם יכלו להתקשר, אז אנחנו נורא רוצים את החיבוק שלהם, זה לקחו לנו. אבל הם עדיין, הם שומרים עליכם, ועוטפים אתכם. אני אקח אותך למקום שסבא שלך היה יושב פה בבית מדרש. עכשיו אני יושב כאן, כבר 20 שנה. מאז שנפטר סבא, היה לי קשר מאוד מאוד הדוק איתו. הוא היה סבא כזה, הוא לא רק סבא שלך, הוא היה סבא לי. אני קצת התעסקתי בשמות, היה לי איזה תחביב כזה. אז פעם הוא שאל אותי על השם אלנתן. כי הוא אמר שזה לא שם של אדם טוב במקרא. אז חיפשתי, והראיתי לו שיש עוד אלנתן בתנ"ך. אז הוא ממש היה מבסוט, היה שמח. אני זוכרת את זה. כן, את זוכרת את זה? מה? יש את אלנתן בן נחמן. נכון, נכון. אז הוא ממש שמח, הוא כל כך היה מבסוט. לי קוראים אלנתן אברהם, ואני מרגיש כאילו שגם אברהם זה קורא לשמו, כי באמת לי זה מאוד מתחבר לדמות שלו, בתור כאילו אברהם, שאהב המון גויים, והוא היה מאוד ממש ככה כאילו. נכון שהוא היה יכול להיפתח לכל כך הרבה אנשים שהיו שונים ממנו. הוא היה ממש כזה. צור, חוצבתם את ספר של סבא. לא הייתי פה מאז ההלוויה. בהלוויה הם היו פה. זהו, פעם האחרונה שכאילו... בהלוויה אנחנו עמדנו שם, אני והאחיות שלי, ואמרתי להם, אני לא יודעת למה זה קרה, ואני לא יודעת איך להתמודד עם זה, אבל אם יש מישהו שאני יכולה ללמוד ממנו איך מתמודדים עם משברים ועם מצבים מורכבים ולא ידועים, זה מאבא ואמא. בשבועות הראשונים אני חשבתי שאני מאבד את אשתי, אבל כמו תמיד היא עושה את הכל מהר ועמוק וטוב, ויוצאת מזה עוד יותר חזקה. אוי, אתה יודע שזה ממש ככה סבא היה נראה. בת שלו, הוא נותן לך מין ביטחון כזה שאתה יכול לדבר איתו. כשאתה מצייר מישהו, לא רק כשאתה מצייר אתה מגלה את האופי שלו, גם לפי האופי שלו אתה מצייר. כשאני מסתכלת על הציור זה מרגיש כאילו הכרת אותו. ממש יש פה מלא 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 חיות, זה מה שכיף, זה לא מרגיש כמו תמונה שחורה, אתה לא חי. וואו, איזה אור. הייתי אומר שאני ממש מרגיש מכיר אותו, אבל אני לא. זה מה שעיצב אותנו, ככל שעוברים חוויות קשות ביחד ומשמעותיות ביחד, כמובן שזה גם יוצר עומק גדול יותר של אהבה ושל משמעות. אבל יש בזה גם דברים קשים, זה לא קל, גם 20 שנה אחרי זה פתאום קמה מחלום קשה של ההורים שלה
זה באמת דברים שאנשים לא מבינים ולא יכולים להרגיש אם הם לא בתוך זה. ואני משתדל להיות מלווה טוב. כאילו יש משהו שהוא מעורר געגוע, ויש משהו מתוק בגעגוע הזה. זה לא רק כאב. נוסע על כביש מהיר, מגע החורף שבאוויר, ובחלון שלי הנוף חולף מולי. סבא סבתא, אני רוצה להזמין אתכם לבר מצווה שלי. גם אם אני יודע שלא תוכלו לבוא מהבחינה הפיזית, שלא תבואו עם הגוף שלכם, עם השמחה שלכם, עם הצחוק שלכם, אני יודעת שאתם תהיו שמה עם הנפש והרוחני יותר. בכל זאת שמח, מרגיש שבניתם בי משהו מאוד מאוד גדול. אבא ואמא שלי, תראו אותי, כבר לא ילדה, הילד הקטן שלי בר מצווה. בזכותו עברנו מסע לא פשוט, משמעותי. יש משהו בלהקשיב לכל המילים של אלנתן ולהבין איזה עומק ואיזה תחושות חזקות נמצאות בתוכו, תחושת גאווה וחוויה שיש בשביל מה. אני מבטיח לכם שתמיד אני אזכור אתכם, וגם לילדים שלי אני אגיד להם שהבטיחו לי שתמיד יזכרו אתכם, כי יש המון המשכיות בסיפור הזה. אם סבא היה פה, היה מדגדג אותך ומצחיק אותך עכשיו. כמו עוברים בי שלב שלב, מי שהייתי, מי שעכשיו. יש רגעים שאני יכולה לראות את הציר של הזמן, כאילו העבר וההווה והעתיד, כמו נמצאים במרחב אחד. ושסבא שלי וסבתא שלי ואבא שלי ואמא שלי ואני ויהודה, כולנו, כאילו עכשיו מלווים את אלנתן, ואני רואה את זה כאילו תמונה אחת שאני יכולה לראות את זה מתחבר.